It's ironic because Amazon is probably one of the biggest job creators in the U.S., and which is something I know Trump likes to talk about a lot in terms of job growth. We have a program at Amazon called Career Choice that's been retrained and upskill workers all over the U.S. We've already got 10,000 people in the program. Even if the Congress will come together and impose some sort of national online sales taxes on the third-party business of Amazon, I don't think it will have an impact on Amazon's GMV or the gross merchandise sales on the platforms. בעוד במדינת ישראל החליטו שלא להעלות את המס על מוצרים שמזמינים מחנויות בחו"ל ולאפשר את הפטור, אגב, יש פטור עד 75 דולרים. כן. טראמפ מבין שזה פוגע קשה בכלכלה החברות הקמעוניות האינטרנטיות ותקף את אמזון. הוא רוצה לפעול נגד החברה כי היא אינה משלמת מיסים וגורמת לפשיטת רגל של אלפי קומניות. איך הוא אומר? אמזון מנצל את שירות הדואר של ארה״ב בתור נער שליחויות. צריך לומר את זה גם על חברות בחו"ל. וזה מעניין כי זו שאלה. ואני אסביר לכם פה את מקוד הדילמה. טראמפ מגיע מהבסיס של הבסיס של הקפיטליזם. מצד שני חייבים להודות. הקניות ברשת הורגות את הקמעונאים המקומיים בכל העולם. לא רק בישראל, גם בארה״ב. מה עושים? אמזון, ג'ף בזוס. תראה איזה גאון הוא. גם הוא פונה לקהל שלו כאדם פוליטיקאי, הוא נשיא, וגם הוא דואג לכלכלה, וטראמפ מדבר ביזנס. באמצעות מיסוי של אמזון, אפילו חלקי, הוא יכניס לקופה שלו עוד הרבה מאוד כסף. ווין ווין, שיחק אותו. אז למה אצלנו לא? למה כחלון? כי החברות הגדולות, משפט אחרון, החברות הגדולות פה עדיין שולטות, ומנענעות את השחקנים הראשיים. לא, אבל זה חברות מחול. דווקא פה כחלון, הייתה פה שאלה, האם אנחנו הולכים באמת למיסוי ולהעלות את המיסוי הקיים על קניות ברשת או להוריד אותו? הורידו אותו. קודם כל, אנחנו בכלל לא במקום הזה, צריך להגיד את זה. אצלנו זה עוד לא גדול. הקימונים הורגים אותם. אתה אומר, שוק האופנה התמוטט כבר. שוק האופנה בדרך כלל צריך לנו תכף. איך אז אני אספר? אנחנו עוד לא שם, צריך להגיד. אני אספר על שוק הטרמפולינות. התומכים של טראמפ ממש לא מבסוטים מזה. כי הם ליברטריינים, הם לא רוצים את זה, הוא מחק גם חבילות של מיליארדים של דולרים, מה שהוא מנסה לעשות. אבל צריך להגיד, מה שאתה אומר זה נכון, אתה מסתובב בניו יורק היום, חנויות נסגרות שמאל ימין. איזה ניו יורק פה? רגע, בוא נשמע, שנייה, נו הנה תספרי, מה קורה? אני רק במילה יש לי השערה על כחלון, כחלון הוא פופוליסט, והוא יעשה מה שטוב לכיס של הצרכן האישי, ופחות יחשוב על האג'נדה הכלכלית הגדולה, זה כחלון. עכשיו לגבי מה שקורה פה, הייתה לי חנות עד לפני כמה שנים, ואני זוכרת איך בעיניים קלות הייתי רואה את הלקוחות שלי מדירות את רגליהן מהחנות והולכות ורוכשות ברשת, וזה גדל וזה גדל וזה גדל וזה גדל, וזה מפחיד כשיש לך משכנתה, כשיש לא משכנתה, שכירות, ויש לך... עכשיו, אין מה לעשות נגד שוק חופשי, אין מה לעשות נגד הקדמה, אבל לפחות, לפחות שישלמו מיסים, לפחות זה. זה מה שאנחנו אומרים על פייסבוק וגוגל. הבעיה הגדולה, אין לי בעיה שפייסבוק יהיו ענק ושירגלו וימכרו דאטה. תשלמו מיסים. אני, על הפרסומת הזאת שתכף תשודר פה, אנחנו הערוץ משדר מיסים. אני על המשכורת, הוא על המשכורת, אתה על המשכורת. חד וחלק, אבל גם במישור, יש לי עוד מישור, גם במישור של הענה, אני אין לי חנות אמנם, אבל לפני שבוע אשתי אמרה לי, בוא קונים טרמפולין על הילדים. עכשיו, לא עושים, צריך לחפש באינטרנט. אמרתי, לוקחים איזה מישהו בחברון. אני רוצה ללכת ולחפש טרמפולינה. הגעתי לחנות בחולון, לא נעשה לפרסומת, אבל אחלה מחיר. הגעתי לשם, קניתי טרמפולינה, וכמה כיף לנגוע בידיים, לראות מה שאתה קונה. הנה, איזה יהודי יקר. אתם רואים מה זה בכלל שרצית להשתמש בטרמפולינה לזרוק אבנים. זה טרמפולינה גדולה. אני רוצה לקרוא לבנות ישראל, בנות ישראל.